היי! את הגורה! בוא'נה, הביצים! תריב את הרגל, רק את הרגליים. תריב את הרגל, רק את הרגל. הרגל, תוריד. איזה חדש! סלמון! הרגל, איפה זה? סבבה, תשכח. רגע. תזיז את הרגל, לא, דיגר. תזיז את הרגל, רק את הרגל. תריב את הרגל, ככה, כן. כן, רק את הרגל. כן. היד, אתה מזיז את היד, אתה לא מזיז את הרגל. אבל אני לא יכול להזיז שים את היד פה, עכשיו תזיז את הרגל. נו, יא פחדן, נו. יצפר בך. מה זה? זיבות מילה, זיבותים, מה זה? קח גם את הקטן, אז זהו. הקטן לראש לו. לאף. תוריד את זוז, ליגל. יכול להרים את זה. על הגב. משכב? כן, אבל רגוע, אבל רד לאט לאט. למה? לא, אנחנו איתך, זה בשביל הכלב. אני יכול לסובב אותם. לא, לך תשכב על הגב. אל תדאג, זה שתי כלבים עדינים. אני לא שוכב על הגב. מה יקרה לך? לא שוכב על הגב. מה, אתה פחד כאילו? שב על הרגליים, שב על הרגליים. שב על התא. לא שוכב. יושב, ככה, תראה ככה. לא יקרה לך כלום. יואו! זה לסיבוב. שב על הרצפה, לא יקרה לך כלום. גם, יאללה. שב, תראה. לא, אני אומר לך, שב. הוא אינם לראש, לא? לא, מה יש לך? הוא יודע מה הוא עושה, מה אתה דפוק? אני צריך לקבל, תקבל תראה מי אני צולט בהם, אני יכול באותה שנייה להוריד אותה, מה זה? שב על הגב, תראה איזה גדול אתה, רק תהיה פחדן. שב על הגב, אני צח. עד הברכיים. שב על הברכיים, גם טוב. כי קשה להם פיגורה ואתה גבוה. אז הנה, ככה. שב על הברכיים, שב על היד שבא, שב על היד. לא, אני מפחד לנעלו לי על הראש. לא ינעלו לך. אין, לא יעלו, אתה לא מבין, לא ישחרר. לא, אתה שמת לב שזה זז, אז הוא מפה, הם תפוסות באותו מקום וזהו. אני נודר, יאללה, נו, נודר, יאללה. מה אתה מצלם אתה? רגע, נראה. מי שעשים פעם הבית רגע, אילו. די! הנה, הוא נע עליו. תשחרר! אני לא קוראים מה. אבל אני איתך. יש לי אותה אותו דבר. מה אתה מבין? אל תשלח אותה, שלא תיבהל, שלא יבהל. אל תשלח, אתה לא. תזיק קצת עליי. תסתכל. סלמון, זה ליוטיוב, סלם. שוי, ההוא חלם אמיתי. איך, מי ייגע בחליפה? אין אפשרות לעמוד. אין אפשרות. תזמין מנוף, אבי, תזמין מנוף. אבי, תזמין מנוף. זה להם סיבוב. כן. מרים אותו, מרים אותה, תרים. סלמון גנוב.
I'm go. די. זהו, נגמר התרגיל. מי הבא בתור ששם? מי? זול! עדי, עדי. לא, לא צילמתי אותך, דפוק. אתה שם בפייסבוק? כן, ביוטיוב. כאילו, הנה אני ועדי. זה עוד מפה, אני זה